אריאל מותח קו, שזה הגבול בין המדבר והישימון, בין מפרץ אילת לבין הקצה הצפוני של המפרץ הפרסי, זה הגבול הדרומי. בצפון זה נהר פרת, עד הברך, מהברך זה קו די קצר אל מפרץ אלכסנדרטה, הים התיכון. תראו באטלס, אטלס ארץ ישראל של הרב ישראל אריאל. תשמעו. עכשיו נדבר על עניינים. דרך אגב, לאפרת, היא בטח הלכה, לא? שהיא נמצאת פה. אפרת פה. אני טוען, קודם כל, בזה אני חולק על חברי יואל, שאנחנו נמצאים בגלגל. זה הגלגל. למה זה הגלגל? כי בכל האירוע של היום יש את הפסוק מיהושע פרק ד' שהעם עלו מן הירדן בעשור לחודש הראשון ויחנו בגלגל בקצה מזרח יריחו. מה זה קצה מזרח יריחו? אני מפרש הקצה המזרחי של בקעת יריחו. יואל מפרש אחרת, מפרש, נדמה לי, אם אני לא טועה, הקצה של השטח המעובד שהוא די קטן מסביב ליריחו, אין שם, יש שם מעיין גדול, אבל בימי התנ"ך, מיהושע, כל השטח הזה היה כמובן ריק. מסביב למעיין היה נווה מדבר, לא מאוד גדול. על כל פנים, אני נעזר בכמה דברים. קודם כל, כתוב, זה מזרח יריחו. גם תחשבו על ההיגיון. משה רבנו מביא לפה, על פי התנ"ך, עם של כשני מיליון אנשים. אין ניסים יותר, נכון? אין ניסים. תכף נדבר אולי מתבואת מעבור הארץ. העם קודם כל צריך מים. לפי מסורת חז"ל, בעירה של מרים נתקע איפה? הכנרת. זהו, הכנרת עכשיו בעירה של מרים. קצה מזרח יריחו. העם, עם של שני מיליון, צריך כמות עצומה של מים. ואני אומר עכשיו לארנה, המעיין כאן, מעיין עין חג'לה, לא מספיק לשני מיליון אנשים. שטויות. גם אם הוא היה פי שלושה יותר גדול. לא מספיק. אז יש שתי אפשרויות. ויש אפשרות אחת, לא שתיים. יש אפשרות אחת. יש אפשרות אחת. מה, אתה תלמיד של בן גוריון? מה קרה לך? אבא זיכרונו לברכה תמיד היה אומר, הנה זה מה שהיה אומר, הוא תמיד היה מלמד והיה אומר, זה מה שבן גוריון אומר. על כל פנים, עוד קדמו לו כמובן, עם גדול, צריך מקור מים, שופע. כאן הירדן, ממש על ידינו. עוברים את הרכס הזה, זה הירדן. עם שצריך מים, חייב להיות צמוד אל מקור המים העיקרי, שזה הירדן. יש עוד שיקול, שיקול ביטחוני, אסטרטגי. בקצה המערבי של בקעת יריחו, אני רואה את יריחו 10 קילומטר ממערב לנו, היא לרגלי הרים, כי שם נובע המעיין. 10 קילומטר, זה הרוחב בערך של בקעת יריחו, יושבת שם עיר. תמיד יש, צריך לקחת בחשבון את הסיכון, שמהעיר הזאת מה יצא, מה עלול לצאת בלילה, מה עלול לצאת בלילה, משה, איש צבא, איזה כוח שיתקיף את המחנה. ולכן, לדעתי זאת הסיבה של שליחת המרגלים, אבל תמיד יש את הסכנה הזאת, ולכן את המחנה צריך למקם, תמשיכו אתם את המשפט, הכי רחוק מיריחו. מה זה הכי רחוק? בקצה מזרח יריחו. על הירדן, יש כאן מים, אנחנו הכי רחוקים, גם אם המחנה גדול, חז"ל אומרים שהמחנה גדול, אבל במרחק המקסימלי מהסיכון, יריחו היא סיכון. ולכן גם ההיגיון האסטרטגי הוא כאן. חוץ מזה, עכשיו אני מציע, כשהגענו לפה לפני הרבה שנים, דרך אגב, הפעם הראשונה שהגעתי לפה, בגשר עבדאללה, שכבר היה מפורק ומפוצץ, היה יואל אחרי י"ב שלנו. למדנו ביחד בנתיב מאיר,
במלחמת ששת הימים, סיימנו את י"ב במלחמת ששת הימים, ואני זוכר שהדבר הראשון, בקיץ, לקחנו איזה אוטובוס לכמה חבר'ה ליריחו, אוטובוס ערבי, והלכנו ברגל וטעינו והתבלבלנו, הגענו לגשר עבדאללה, ושם כמה חיילים אמרו, מה אתם עושים פה, מה, השתגעתם וזה, אבל אני זוכר שאני באתי ואמרתי, אני בא להגיד למשה רבנו, חזרנו לארץ ישראל, חזרנו לערבות יריחו. ביי ביי, משה רבנו. הנה, מיד אני אראה לכם. אז יש היגיון של מים, היגיון אסטרטגי. איפה בדיוק היה המשכן? במרכז מחנה בני ישראל היה המשכן. שם, על יד, איפה שנמצא המנזר, דיר חג'לה, שהוא קם לפני, בתחילת, ממש בתחילת בתקופה הביזנטית, אחד מהמנזרים הקדומים, נזיר בשם גרסימוס, גרסימוס, קם את המנזר הזה, אחד המנזרים הראשונים, למה הוא קם? כי הוא קם בנקודה שבה הייתה מסורת ששם עמד המשכן, במרכז מחנה בני ישראל. וזה באמת, המשכן צריך הרבה מים, קורבנות. ועל יד המשכן יש את עין חג'לה, את המעיין. המעיין מספיק בשביל המשכן. בשביל המחנה, הם הביאו מים מהירדן. אבל בשביל המשכן, יש את המעיין, הוא עמד, הוא בערך כשני קילומטר מהירדן, חצי. הוא לא רחוק מהירדן, אז אפשר אפילו לשער שאם המשכן עמד שם, וזה היה מרכז מחנה בני ישראל, אז האשת, הרדיוס 100.5 קילומטר, כלומר הקוטר של המחנה הוא כ3 קילומטר, באמת מחנה גדול שבאמת מתאים. יש עוד שיקול, תסתכלו על האדמה פה, זה חפר ים המלח, זאת אדמה רכה שאפשר בקלות לתקוע באוהלים. אפשר לבנות אוהלים, הם יושבים כאן 14 שנה, צריכים לתקוע אוהלים טובים שמתיישבים פה היטב. אז בעניין הזה אני טוען ש... ואז שואלים אותי, אבל חגי, תמיד, יואל תמיד אומר, יש איזה שרידים של כנסייה שם, נכון, על יד יריחו, חיר בג'ולג'ול ושימור השם, וזה ג'ולג'ול גלגל, בג'ולג'ול גלגל. אבל אני אומר, כמו עם נבי סמואל, לדעתי, הסבר שאני מציע לזה, שהרבה פעמים נקודת תצפית הופכת להיות האתר עצמו. אתה שומע, יואל, האתר עצמו. כלומר, נבי מוסה, מה, שם, זה בצד ה... גם הקוראן מספר שמוסה, נבי מוסה, לא עבר את הירדן. אז איך זה פתאום נבי מוסה שם, זה כברו של... הם ירדו מירושלים, וצפו אל הר נבו, באמת מנבי מוסה אפשר לראות, כמו שאנחנו רואים את הר נבו, אפשר לראות את הר נבו, אבל לאט לאט מה, אנחנו רק באים, מה, יעברו את הירדן, לאט לאט אנחנו עושים כזה מאמץ לרדת, ומתאמצים, רק בשביל לצפות, לא, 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 זה לא תצפית, אלא כאן הקבר שלו, הגענו אל הקבר. אז אולי גם האתר ההוא הוציאו קצת את הצליינים, פיזנטים, גם אחר כך, הוציאו אותם קצת מריחו, ואמרו להם, זה הגלגל, הנה כאן בני ישראל, הנה יריחו, זה הגלגל, ובקיצור, מה שנקרא, קצת עבדו עליהם, אבל זה לגיטימי, אפרתי, מורה דרך, מורה דרך עובדים על המטיילים, לפחות אני, לא, את לא. אפרטו. עובדים קצת, לא עובדים, אבל ככה גלים פינות. על כל פנים... אמרת ששני מיליון איש ישבו פה בקוטר 3 קילומטר? בקוטר 3 קילומטר... בלי פתי קומות. 3 קילומטר עם דיר חג'לה ומרכז המחנה, בערך 1.5 קילומטר לירדן, עוד 1.5 קילומטר לכיוון יריחו, וצפון ודרום, דרום בערך אנחנו כבר מגיעים לקצה הצפוני של ים המלח, באזור הזה אפשר לתקוע עולים ל2 מיליון אנשים. תעשה את החשבון, מה השטח של כמה זה 7 קילומטר מרובע?
כמה זה לבן אדם? 3.5 מטר מרובע. תבדקו כמה פעמים 3.5 מטר מרובע נכנס ב-7 קילומטר מרובע. תבדקו במחשב שלכם. 2 מיליון. 2 מיליון. יצא יפה. זה, עשיתי את זה הפוך. אתה עשית את זה לא נכון. 3.5 מטר מרובע זה סביר. 3.5 מטר מרובע זה סביר. 4 מטר מרובע זה סביר. זה כמו הפגנה של 400,000. טוב. כמה מילים לגבי באמת המסלול כאן שאנחנו רואים. אנחנו כבר נמצאים פה, אז אפשר לעשות את הספיד. יואל אחר כך יסביר מן הסתם את שיטתו. כך אני, שבאנו לפה, בשבילי זה היה ברור. ארנה הגיעה לכאן כי הצבא זרק אותה לפה, והיא לא כל כך ידעה מה פתאום זרקו אותי לפה, ואני אמרתי לה, תשמעי, זכינו אולי לחזור אל הגלגל, באמת מקום מקודש, לא רק 14 שנה של המשכן, גם אחר כך אליהו ואלישע, ואולי נגיד כמה מילים גם על זה. תשמעו, משה רבנו, בני ישראל מגיעים בשנת 40 אל הרכס הזה, הרי הגלעד. הם מגיעים ממזרח, וכובשים את ארצות סיחון ואוג. כל הרכס מנחל ארנון, שהוא במרכז ים המלח, וצפונה עד ממש הבשן, הגולן, כל הרכס המזרחי נכבש. ארצות סיחון ואוג. מתנהלת מלחמה, ו... לקראת סוף השנה הם יורדים אל ערבות מואב. יש כאן ואדי ממש ממולנו, לא רואים אותו כאן מעבר לרכס, ואדי שנקרא ואדי חשבון, ואדי חשבון. ומי שם יראה את השם חשבון, סיחון מלך חשבון. אז מסתבר שהם יורדים בוואדי הזה ומתפרסים כאן בערבות מואב שאנחנו ממש כאן רואים. הם מתפרסים וכאן הם חונים 5 שבועות לפי מסורת חז"ל, שבהם הם, לא, אפילו כתוב בתנ"ך, נכון? כתוב בתנ"ך שהם מגיעים, שזה 5 שבועות, וכאן הם שומעים את הנאומים של משה רבנו. כאן הם שומעים את הנאומים של משה רבנו, הנאומים הגדולים, כל ספר דברים, כאן ממש לפנינו. ואחרי 5 שבועות שבהם באמת משה רבנו מכריז, כאן נחרטת בסוף הנאומים האלה בניצבים, נחרטת הברית של ערבות מואב, שזה בעצם חידוש הברית. הטענה שלי שעושים ברית מילה בין השאר, לא רק כי לא היו תנאים היגייניים, אלא כי היו נזופים. 40 שנה בני ישראל במדבר הם נזופים. נשברה הברית אחרי חטא העגל וחטא המרגלים. הם נזופים. אין ברית. כאן מתחדשת הברית, נכון? בפרשת ניצבים, סוף ספר דברים, כך מסכם משה רבנו את הנאומים שלו, סוף ספר דברים, אתם ניצבים היום כולכם. זוכרים את פרשת ניצבים? אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, וכולי וכולי, לעובריך בעברית אדוני אלוהיך ובעלתו אשר אדוני אלוהיך קורא תמך היום, כאן, בערבות מואב. עכשיו, הדבר המעניין הוא שדווקא על הברית הזאת בערבות מואב, מכריז משה רבנו, כאן עם ישראל הפך להיות עם. מעניין שהפסוק הזה לא נאמר במעמד הר סיני, אלא כאן, למען הקים אותך היום לא לעם, והוא יהיה לך לאלוהים, אשר דיבר לך, אשר נשבע לאבותיך, לאברהם, ליצחק וליעקב. והברית הזאת מחייבת את הדורות הבאים, לפי חז"ל, מדרש חז"ל, ולא איתכם לבדכם אנוכי קורא את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו, עומד היום לפני אדוני אלוהינו, ואת אשר איננו פה, עמנו היום. בקיצור, כאן, ממש בערבות מואב,
בעצם הברית שהיא הברית לדורות. הברית לדורות. באיזשהו מקום גם חז"ל ככה אמרו על מעמד הר סיני, מודה רבה לאורייתא, על מעמד הר סיני זה לא בדיוק מחייב. אבל כאן הברית הזאת היא באמת ברית מחייבת. איפה הושלמה הברית? כאן, בגלגל. כי הרי בערבות מואב אנחנו לא שומעים שבני ישראל קיבלו את הברית. הם לא אמרו נעשה ונשמע. הם לא אמרו שום דבר, לא עשו שום דבר שמבטא את קבלת הברית. מה, במה, איפה הם ביטאו את קבלת הברית? אחרי שהם עוברים את הירדן, כאן בגלגל הם עושים ברית מילה. כלומר, ברית מילה כאן היא ממש, היא השלמת הברית של ערבות מואב. כאן כשהם עושים את הברית, בעצם הושלמה הברית שהתחילה שם בערבות מואב. יש לנו את זה כאן, בעת ההיא אמר אדוני ליהושע עשה לך חרבות צורים ושוב מול את בני ישראל שנית, וכאן העם עשה ברית מילה בצאתה ממצרים, ובמשך 40 שנה במדבר לא מעלו, ועכשיו הם מעניין. אני רוצה להגיד עוד משפט כללי, בעצם כאן נגמרת יציאת מצרים. אני תמיד מדגיש בכל השיעורים לקראת פסח, שיציאת מצרים מתחילה ביציאה ונגמרת כאן. ולכן ליל הסדר המקורי, לא שלנו, לא הגלותי, לא הבובלי, ליל הסדר האמיתי, המקורי, הארץ ישראלי, ציין את היציאה והכניסה לארץ. הוא לא רק חג של היציאה. בהגדה שלנו יש רק את היציאה. אין את הלשון החמישית של לשונת הגאולה. הבאתי אתכם אל הארץ ונתתי אותה לכם מורשה. לא שותים 5 כוסות, שותים 4 כוסות. אין את הפסוק החמישי של מקרא ביקורים. ויביאנו אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש. כנראה, כך גם טוען תבורי ואחרים על ליל הסדר, אבותינו בגלות חתכו את ארץ ישראל. השאירו אותה כתקווה, כחלום, כחזון משיחי. אבל הם לא ביטאו הודיה. אבל בזמן שעם ישראל חי בארץ ישראל, הם ביטאו בעיקר בליל הסדר הודיה על זה שזכינו לצאת ממצרים ולהיכנס לארץ ישראל. ולכן עיקר ליל הסדר היה ויביאנו אל המקום הזה ויתן לנו את הארץ הזאת. מי שהבין את זה היטב היה, הראשון שהבין את זה היטב היה הרב מנחם מנדל כשר. הרב מנחם מנדל כשר בניו יורק אחרי הקמת המדינה הוציא אגדה ארץ ישראלי, ושם הוא אמר רגע, הנה חזרנו לארץ ישראל, הקמנו מדינה, אנחנו יכולים לחזור אל ליל הסדר האמיתי השלם, שבו אנחנו לא רק מדברים על יציאת מצרים אלא גם על הכניסה לארץ. והוא הוסיף חלק שלם לאגדה, קודם כל כמובן כוס חמישית כנגד והבאתי אתכם אל הארץ ונתתי אותה לכם מורשה, כוס חמישית. גם הרב אריאל, כמובן ישראל אריאל באגדת המקדש שהולך בעקבותיו, עם ברכה, בלי ברכה, זה כבר שאלה משנית. חותני מנחם זכרונו לברכה נהג את הכוס החמישית לשתות בברכה, כי זה עיקר ליל הסדר, ההודיה על ארץ ישראל. על כל פנים, אז הרב מנחם מנדל כשר באמת אמר חוזרים אל ליל הסדר האמיתי שבו ארץ ישראל היא התכלית והשלמה של יציאת מצרים. ואנחנו גם רואים שהגיעו לכאן לגלגל, תסתכלו מה כתוב בספר יהושע, פרק ה', למה המקום הזה נקרא גלגל? ויאמר אדוני ליהושע, היום גלותי את חרפת מצרים מעליכם, ויקרא שם המקום הוא גלגל עד היום הזה. כלומר, גלותי את חרפת מצרים, חרפת מצרים, עבדות מצרים, גם אפשר לפרש את זה בהקשר של ברית מילה, אבל
בהקשר של ברית מילה, אבל באופן כללי, כאן הושלמה יציאת מצרים. וכאן באמת עם ישראל, כמו שאמרה אפרת, נולד, כי כאן בעצם מתחדשת הברית, וזאת בעצם ברית אבות מואב, והברית בגלגל, היא בעצם הברית המכוננת, נכון? שעליה נאמר, לא איתכם לבדכם, אנוכי קוראת את הברית הזאת. משה רבנו סיים את נאומיו, ואז הוא עולה אל הר נבו. הנה אני מראה לכם את הר נבו. אם כתוב בתורה שהוא עולה, משה עולה אל הר נבו, ראש הפסגה אשר על פני יריחו. בואו תקומו, תעמדו על הרגליים. זה מנהל גם את השרירים ואת הגב, וזה טוב. ותסתכלו קצת מזרחה ודרום מזרח. רואים את הרכס, על הרכס כתוב בתורה ראש הפסגה. ראש הפסגה, יש כיפה כזאת, אתם רואים? רואים כיפה עגולה? בימים בהירים רואים גם את הכנסייה, יש שם כנסייה פרנסיסקנית. רואים את ראש הפסגה, ממש הראש, הכיפה עגולה, הכהה הזאת, זה הר נבו. כולם זיהו שאחד יעזור לשני. אני אתן לכם סימן, תסתכלו על העצים, מי שעומד, תלכו לשני הצדדים. העצים קצת כנראה מסתירים. עוד פעם, מי שעומד כאן, תסתכלו על הקצה השמאלי של העצים, ותעלו למעלה ותראו כיפה עגולה. רואים כיפה עגולה, כיפה עגולה, כיפה עגולה, כהה, מיוערת, כהה. הר נבו, משה, הנה, עומד שם. אני לא הייתי, אני אומר למשה, אני מתחייב, בלי נדר, להיות שם עם טנק. בלי טנק אני לא מגיע לשם, טנק, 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 טנק. זה הר נבו. עכשיו כשאתם עומדים, אתם יכולים לראות למטה את ערבות מואב, שם כוסים בני ישראל, ומשה עולה 1,300, 1,400 מטר מערבות מואב אל הר נבו. וואו, איך זקן בן 120, רואים? אפרת, תראי למי ששם בשטח, ממש רואים יפה את ראש הפסגה אשר על פני יריחו. איך זקן בן 120 עולה לגובה של 880 מטר? כתוב. 120. 110 זה יוסף. 120 משה. לא נס לכו. לא קעתה אינו ולא נס לכו. בואו, אפשר לשבת. יפה. על כל פנים, כולם ראיתם את הר נבו? זה בסדר? כולם ראו את הר נבו? ממש מולד. אני רק אגיד עוד כמה מילים, אין לי הרבה זמן. אז קודם כל משה רבנו שם. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו שמאוד מאוד מרגיז אותי, ואני תמיד מבטא מחאה. אתם יודעים שעכשיו היה חודש אדר, הסתיים חודש אדר, בזיין באדר, שנה דווקא לא קיימו את הטקס, בזיין באדר חברה קדיש העולה, יום פטירתו של משה רבנו, עולים למירון. שאלתי פעם את אנשי החברה קדישה, שאלתי אותם, למה עולים למירון? אמרו לי, רש, הוא לא נקבר שם. עולים למירון כי רשב"י כתוב בספר הזוהר, הוא ניצוץ מנשמתו של משה רבנו. ואני חוזר ואומר להם כל שנה ולא מצליח. אחרי, זה היה אולי טוב עד מלחמת ששת הימים. אי אפשר היה להגיע לכאן. לכותל המערבי לא הגענו, אני זוכר שאבא שלי, שאלתי אותו פעם, אבא, אפשר להגיע לבית אל, לשילה, לחברות? אמרתי, לכותל המערבי אנחנו לא יכולים להגיע. אתה רוצה להגיע לבית אל, לשילה? לא אמרנו שזה יגיע כל כך מהר. בקיצור, הר נבו. אז בדיוק על מה דיברנו? על על היורצייט. ולא ידע איש את קבורתו. מה פירוש ולא ידע איש את קבורתו? כתוב, ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. אנחנו מזהים את בית פאור, אחר כך תוכלו להסתכל. יש למטה בצפון ים המלח, בחלק הירדני, אזור של מלונות, מעיינות גדולים. שם מזהים את בעל פאור, אתר פולחן כנעני, מואבי, כנעני.
אתר פולחן גדול, רואים יפה, מהר נבו יורד גיא, בדיוק כשהשמש במערב, רואים יפה את הגיא הזה, גיא שיורד מהר נבו אל בעל פאור. הוא נקבר שם בגיא, הוא לא נקבר בגליל. גם מה פירוש ולא ידע איש את קבורתו, אומר המדרש, בני ישראל עלו וחיפשו את מערת הקבורה שלו, בטח נקבר באיזה מערה, ולא מצאו את גופתו. והנה אנחנו לקראת הסיום, לא מצאו את גופתו. ואז באמת לא ידע איש את קבורתו, מסתבר שמשה רבנו נלקח כמו אליהו, כמו שאליהו כאן. אליהו גם עולה בהר נבו בעקבות משה רבנו, עולה לשמיים ברכב אש וסוס אש, גם משה רבנו נלקח. אחר כך זה קוראים לזה בנצרות, זה הפרדיגמה שגם הנצרות משתמשת בה. על כל פנים, איננו, על חנוך נאמר כי לקח אותו אלוהים, איננו. ולא מצא יש את, אבל ברור לנו שהוא נגמר כאן בין הר נבו לערבות מואב, לבעל פאור, ולכן בזיין באדר צריך לבוא לפה. התחלנו את המסורת הזאת כבר לפני הרבה שנים, בזיין באדר, גם השנה היינו בזיין באדר, ליד גשר אבדאללה, הייתה שם השנה סופת חול איומה, איומה, נדיר באזור הזה, ככה ממש סופת חול שבקושי יכולנו לצאת מהאוטובוס, אבל זה באמת ראוי שעם ישראל יאמץ את המנהג הזה בסיין באדר, לבוא כאן אל מעברות הירדן, אל גשר אבדאללה, אל בית חוגלה, ולקיים את ההזכרה למשה רבנו כאן מול ערבות מואב, מול הר נבו. על כל פנים, יש לי עוד כמה דקות, אתה רוצה להעיר משהו? בבקשה. כן, לשאול. אמרת, כאן הפכנו אל עם, בגלגל. נכון. לפני מספר ימים, אני אחזור על השאלה מיד. באזור שכם, והמדריך שם אמר, פה, בין הר גריזים להר עיבל, היה אותו טקס שבו נאמר פה... אני אחזור על השאלה, רגע, זה לא בשכם, בין הר גריזים להר עיבל, אני אגיד מילה על זה. בסוף ספר יהושע אכן באמת נחרטת ברית נוספת בשכם, שכם עיר הברית. נכון, על זה אני אומר, אבל הביטוי, היום הזה נהיית לעם, מופיע כאן, במעבר הירדן, בברית, בערבות מואב ובגלגל, שם, כמה שאני זוכר, לא מופיע הביטוי הזה, היום הזה נהיית לעם, אבל תמיד אני אומר, ברית סיני היא ברית חלשה, כי שם רק יצאו ממצרים, הגמרא אומרת, מה הם היו מבולבלים, עבדים, האם יש ערך לאיזושהי החלטה שמקבל עם שזה אתה יצא ממצרים? אז הגמרא אומרת באמת, מודה רבה לאורייתא, לא ממש מחייב. הברית כאן, שהיא נחרטת בערבות מואב ובגלגל, זה אחרי 40 שנה שהם למדו תורה ממשה רבנו. ועכשיו כשהם מקבלים את התורה, כאן הם, תשלימו אתם את המשפט, הם יודעים מה הם מקבלים, הם למדו תורה. כאן זה לא עם מבולבד שיצא ממצרים. לכן כאן העם, הברית כאן היא בעלת משמעות הרבה יותר עמוקה. ככל שאתה מודע יותר למשמעות של הברית, כך הברית היא באמת יותר רצינית ויותר מחייבת. אתה ידעת בדיוק על מה אתה חותם. וכאן דרך אגב, בשכם זה היה השלב השלישי, השלב האחרון. למה? כי שם כבר עם ישראל אחרי המלחמות וההתנחלות, ושם הוא גם לא רק למד את התורה, הוא גם הבין את המשמעות של ארץ ישראל. להיות יהודי זה לא רק ללמוד תורה, להיות יהודי זה לחיות בארץ ישראל, וחיים בארץ ישראל כרוכים במלחמות. אין ברירה. וכשעם ישראל מקבל את הברית, שם הם אומרים נעשה את השם אלוהינו ובקולו נשמע ואותו נעבוד, שם מופיע ביטוי לעבוד, אותו נעבוד, הם מקבלים את הברית בשלמותה,
שכוללת גם את התורה וגם את הארץ. את הארץ כאן הם עוד לא מכירים, הם רק נכנסו. שם הם כבר מכירים את הארץ. ולכן יש אמת במה ש זרטל אומר, יש לו את הספר הזה של, נכון, איך זה נקרא, עם נולד, על שכם, עם נולד. זה נכון, ששם יש עוד איזה מימד, הברית שם יש בה עוד מימד, אבל הביטוי, היום הזה נהיית לעם, מופיע כאן, במעבר הרדל. אני רק אסיים, עוד שאלה, כן. שהוא אומר שבעצם בני ישראל היו אומרים להיכנס מעזה, כי המסלול הטבעי ממצרים להיכנס לארץ, השער הוא שם, אבל בגלל חטא המרגלים וכו' וכו', הם עשו את כל הסיבור. אני אתקן, אני לא יודע. אז השאלה אם זה פה לכתחילה או בדיעבד. האם הכניסה ממזרח היא לכתחילה או בדיעבד? זאת שאלה מצוינת. כתוב הרי, ולא נחם אלוהים דרך ארץ פלישתים, המלחמה. מצרימה, תשמעו, אין שום ספק שכנראה כשעם ישראל מגיע, קודם כל הוא לא הולך דרך ארץ פלישתים ויורד כנראה דרומה לקבל תורה, ושם בהר סיני היו שנה, עולים לקדש ברנע, ומסתבר לפי התורה שהתוכנית הייתה באמת לעלות מקדש ברנע, לכבוש את הארץ, לעלות, יש דרך שעולה מכיוון ערד, בר שבע, ערד, ולעלות לחברון, לכבוש את הארץ. כך נראה. זה גם המרגלים. כתוב על המרגלים, ויעלו בהר ויבוא את חברון. אז גם המרגלים עושים את המסלול הזה. מגיעים לחברון. אבל הכניסה לארץ מכיוון מזרח, יש בה יתרון עצום. אז במובן מסוים אני אומר, תמיד צריך לראות את ההיסטוריה היהודית כגם דברים שהתרחשו בדיעבד, בסופו של דבר מבטאים את המסלול הנכון. מה היתרון, ובזה אני מסיים, מה היתרון של כניסה ממזרח כאן, הם עוברים, והעם עברו נגד יריחו, קסר אל יהוד, זה בדיוק מול יריחו, ברור שהם עוברים כאן, לא במקום אחר, לא צפונה יותר, לא דרומה. אני בסוף העיר מילה אחת על מה שאמרה אפרת, העם עברו נגד יריחו, מהו היתרון כאן? כאן, אני חוזר למה שהתחלנו, הם מקימים, יש אפשרות להקים מחנה שיושב כאן 14 שנה בלי איום. אתה לבד כאן, אתה לבד, אבל אתה מספיק קרוב כדי לצאת מכאן לשבע שנים של מלחמות, מלכי הדרום, מלכי הצפון. יושבים כאן מאות אלפי נשים וילדים, מיליונים, שני מיליון, הגברים יוצאים למלחמות והם נשארים כאן, אבל כאן זה באמת מקום בטוח. עכשיו תבינו גם שהיתרון של בני גד ובני ראובן, הם נותנים את העורף האסטרטגי, הם מגינים על המחנה הזה ממזרח, והמחנה הזה יושב במדבר, מבודד, על יד מקור מים גדול, מעיין. יש כאן תנאים אידיאליים למחנה, אין כאן התיישבות כנענית, למעט עיר קטנה שהשתלטו עליה צ'יק צ'אק, ואז כל המרחב הזה ריק מכנענים, ואתה יכול לצאת אל הריחות. אני אגיד עוד מילה, כי הבטיחו לי 3/4 שעה, נראה אם עמדתי בזמן, אני צריך, אז דקה, זהו, סיימנו את 3/4 שעה, אני אגיד דקה. למה אני חושב שאותו מזבח גדול למראה שבנו 2.5 השבטים היה כאן? כי מה המשמעות? הם בונים מזבח גדול למראה כדי לבטא את אחדות עם ישראל, שלא יגידו בניכם, אתם אין לכם חלק ונחלה באלוהי ישראל. הם, אני אגיד במשפט אחד, הם משחזרים את המזבח בגלגל. כאן היה המזבח, כאן במשכן, זה היה הפעם האחרונה שעם ישראל היה כאן כעם אחד. הגלגל מבטא את עם ישראל כעם אחד. כי כאן, לפני שהם התפזרו ונפוצו לכל עבר, והתחלקו לנחלות ולשבטים, כאן הם עדיין היו 14 שנה עם אחד. ולכן,
הם משחזרים כאן את המזבח שהיה כאן, כדי שאם יגידו להם, אתם לא חלק מעם ישראל, הם יגידו, חבר'ה, בואו לגלגל, ותראו שפה היינו ביחד 14 שנה, פה הלחמנו ביחד, פה אכלנו מורטומסטים. המזבח הוא כאן, כי אז יש לו משמעות שהוא מבטא, ולכן חידוש המלוכה שעושה שמואל, הוא כאן, בגלגל. למה? כי שוב פעם זה מבטא את אחדות עם ישראל, מלוכה מאחדת את עם ישראל, לכן אני חושב שזה לא שם בקרבה, אולי גיאוגרפית זה קרוב יותר לשילה, אבל כאן יש לזה משמעות. תודה רבה לכם, יהיו ברוכים.